this? Nice. Whoa. Rak shi yo. Mamash mafkhin. Echad. Shtayim. בלי יומים, בלי יומים, גבירותיי ורבותיי, עכשיו תרגיל קשה, תרגיל קשה, יו, מוכנים? תספרו איתי עד שלוש? לא, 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 כולם ביחד, כולם ביחד, תעזרו לי, ו... On purpose. I know. חברים, יו, יש לי רעיון. בעל הבית השתגע. אתם רוצים שאני אעלה עוד שלב אחד למעלה? חברים, אני לא פוחד. אני עולה. יו, אני עולה. וואו, איזה פחד. זה כבר ממש ממש גבוה. אוקיי, איך אני אעלה על זה? אני לא ממש יודע. רק שנייה אחת. אחד, שתיים. לא, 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 לא. אני צריך טיפה יותר תנופה. קצת יותר תנופה. תהיו מוכנים, תספרו לי עד שלוש. אחד, שתיים. ו... גבירותיי ורבותיי. מה אתם אומרים? אולי תוותרו לי? אולי אתם לא רוצים לראות את התרגיל המסוכן הזה? אתם רוצים שאני אעשה אותו? וואו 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 וואו. בסדר גמור. מה אני לא עושה בשביל שהקהל שלי יהיה מרוצה? רק רגע. אני מפחד. קדימה. בואו תיתנו לי קצת קצב. וואו, הנה זה בא. לא אחד. יואו, איזה פחד. יואו, יואו, מחיאות כפיים. תגידו לי, מישהו יודע איך לרדת מכאן? לקפוץ? אני קופץ! אני קופץ! הצילו!